התחלנו בשבוע, לפני כמה שבועות תורה A, ורבנו אומר בתורה A, שהעיקר, סיברנו על זה שבוע שעבר, שהעיקר המעלה של הצדיקים, זה שזוכים לעבוד את הקדוש ברוך הוא בשמחה. זה עיקר המעלה. זאת אומרת, השלמות של התורה שאנחנו לומדים, המצוות שאנחנו עושים, השלמות שזה בשמחה. רבי נתן מוסיף, בשמחה ובאהבה. שמחה זה הכי גבוה. המדרגה הראשונה של התיקון זה שאדם עושה את המצוות, הוא מתפלל, הוא נותן צדקה, חסד, שבת, תפילין, הוא עושה את זה מתוך אהבת השם. הוא מרגיש שהוא אוהב את השם. לא בגלל שהקדוש ברוך הוא מצווה עליו עכשיו הוא עושה את זה, אלא בגלל שהוא מרגיש כמו בן שעושה את רצון של אבא שלו, כשהיחסים טובים, אז הוא לא עושה את זה בגלל שאבא שלו רוצה, כופה עליו לעשות את זה. הוא עושה את זה בגלל שהוא רוצה לשמח את אבא שלו. זה נקרא מדרגת האהבה. המדרגה היותר גבוהה, שהמדרגה השלמה, בכל העבודה שלנו, כל המציאות שלנו, זה שאנחנו זוכים לעשות את הדברים בשמחה. למעשה, כל הרצון של הקדוש ברוך הוא, שאנחנו נזכה לעבוד אותו מתוך שמחה. כשאדם עובד את הקדוש ברוך הוא מתוך שמחה, הוא גם לא חושב על העולם הבא, הוא לא חושב על השכר. למה? כי אדם שמח לא חושב על מה שיהיה. מתי אנחנו חושבים על מה שיהיה? שעכשיו אנחנו במצב של חסרון, אז אנחנו אומרים, טוב, אנחנו נעבוד אותך, כי אתה מבטיח לנו גן עדן. אז אנחנו מאמינים בגן עדן. יהודי אחרי הכל, כל יהודי מאמין שיש גן עדן, ויש גם את ההפוך של הגן עדן. כל יהודי מאמין בזה. אז כשאדם עובד את הקדוש ברוך הוא פה בעולם הזה, במציאות של עדיין חוסר שלמות, אמנם בוודאי רובנו ככולנו עדיין נמצאים בזה. אנחנו רק אומרים, למה, איפה צריכה להיות השאיפה? איפה השאיפה? אז שהצדיקים הגדולים זכו לזה, אז הם לא חושבים על הגן עדן, הם לא חושבים על העולם הבא. למה? כי המצווה או התורה או התפילה שהם מתפללים כל כך משמחת אותם, שהם לא חושבים עכשיו מה יהיה הלאה. זה עצמו עכשיו, ההווה, זה בעצם הדבר הכי גדול שיש להם. אז הוא לא חושב על העתיד. מתי אנחנו חושבים על העתיד? שעדיין אין לנו את השלמות הזאת. בוודאי שזה, בוודאי זה לא קל להגיע לשלמות הזאת, אבל אנחנו נדע את זה בתור תמרור בדרך. זה הכיוון שצריך להגיע אליו. וזה לא ללמוד תורה ולקיים מצוות אך ורק בשביל ללמוד ולקיים, אלא כי אנחנו לא פרופסורים לתורה, ואנחנו לא קבלנים של מצוות בעולם הזה, אלא אנחנו רוצים להגיע לקשר ולחיבור, גם במחשבה ובעיקר זה בלב עם הקדוש ברוך הוא. להרגיש בלב את הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא. אז זה, כשאדם זוכה, מה זה, איך זה מתבטא הקשר? איך זה מתבטא הקשר בלב עם הקדוש ברוך הוא? בשמחה ובאהבה. שיש שמחה ויש אהבת השם. אמרנו פעם שזה שלוש אהבות שבקדושה. אהבת השם, אהבת התורה ואהבת ישראל. שזוכים לשלוש בחינות האלה של אהבה ולשמחה, למעשה, לשם אנחנו צריכים לשאוף. וזה נקרא השראת השכינה, שבתוך האדם. כי השראת השכינה, הקדוש ברוך הוא, איך הוא משרה את השכינה בעולם? השראת השכינה בעולם זה שכל העולם יגלה, לעתיד לבוא, יגלה, ויאמר כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו, ויאמר כל אשר נשמה באפו, אדוני אלוהי ישראל מלך ומלכותו בכל משלה. זה יהיה שיבוא משיח צדקנו. שיבוא משיח צדקנו, כל העולם יגידו את זה. אז זה יתגלה בכל העולם. אומר רבנו, איך זה יתגלה בעולם? מה הכוח, הדרך שזה יתגלה בעולם? אומר רבנו דבר נפלא, זה יסוד של התורה. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, לא בתוכו, בתוכם. פירוש הדבר שכל העבודה שלנו זה להשרות את השכינה בתוכנו. להשרות את השכינה בתוכנו זה בשתי בחינות עיקריות וכלליות. אחד זה מחשבה, דבר אחד זה נקרא המחשבה, שאדם חושב מחשבות טובות. מחשבות טובות זה מחשבות של תורה, מחשבות של אמונה, מחשבות איך לעשות חסד עם השני, זה נקרא מחשבות טובות, זה בחינה אחת, בהשראת השכינה שבתוכנו. אבל הבחינה היותר שלמה, שהיא שלמות, השראת השכינה באדם, זה שהשכינה שורה בתוך הלב שלנו. ומהי השראת השכינה בתוך הלב שלנו? שאנחנו זוכים לשתי הבחינות האלה שנקראים אהבה ושמחה. אהבה ושמחה, זה נקרא השראת השכינה בתוך הלב של האדם. לכן, כל עבודתנו זה לתקן מוח ולב. ולתקן מוח ולב, מוח זה מחשבות של תורה, אמונה,
ואיך אנחנו מתחזקים, איך אנחנו מקיימים את המצוות, זה נקרא תיקון המוח, אבל גם כשאנחנו רושמים מחשבות של תורה, אז צריך לדעת, מאוד מאוד חשוב, כל הנקודה היא להאיר בתוך הלב, להאיר את השכינה בתוך הלב, והארת השכינה זה אהבה ושמחה. רבנו ידע שלפני הגאולה, יהיה קושי מאוד מאוד גדול בדבר הזה, שיהיה ניסיונות מאוד מאוד קשים, בפרט איפה? בפרט בלב. אנחנו רואים, גם אם אדם, ברוך השם, לומד ומתחזק, עדיין, מה הקושי הגדול? להעיר את זה בתוך הלב, להרגיש את זה בלב. אנחנו רואים היום, במציאות של כמעט כולנו, שגם אם אדם זוכה לקיים מצוות, ללמוד תורה, בלב לא קשה מאוד להרגיש את הקדוש ברוך הוא, להרגיש את האהבה והשמחה. הקושי הכי גדול זה להרגיש, כי היצר הרע, עכשיו, עיקר עבודתו זה לעשות את המניות, את המסכים שבין המוח ללב. כל הפירוט שבעולם, זה מתחיל מהפירוט שבין המוח ללב. אז הרבנו שידע את זה, הבטיח לנו, שהוא יעזור לנו בדבר הזה. ואמר את זה בכמה התורות, כמה לשונות, רבנו אמר שהוא יעזור לנו בעבודה הזאת. אחד הדברים שרבנו אמר, האש שלי תוקד עד ביאת המשיח. מה הכוונה? מה זה האש שלי תוקד עד ביאת המשיח? האש, המילה אש, זה ראשי תיבות, אהבה, שמחה. רבנו הבטיח, אהבה והשמחה שלי, אני יבהיר את זה בתוך הלב שלכם. רק תבואו אליי. תבואו אליי בראש השנה, אני אעביר בתוככם את האהבה והשמחה. אז זה למעשה תיקון הלב, זה נקרא תיקון הלב. רבי נתן מסביר בליקוטי הלכות, יש מושג שמופיע הרבה בספרי, בזוהר הקדוש, בספרי המקובלים, גם בחסידות, להעלות את הניצוצות הקדושה. רבי נתן מסביר בליקוטי הלכות, מה זה הניצוצות הקדושה? מאוד מעניין לך, רבי נתן כותב, ניצוצות קדושה, ניצוצות של שמחה. ככה רבי נתן כותב. שאדם שמח בעולם הזה, שמחה של מצווה, זה העלייה, זה עצמו, זה העלייה של המצווה, של הניצוצות הקדושה. אבל יש לזה מניעות מאוד גדולות, כידוע, כי היצר הרע לצערנו הרב, הוא יודע, הוא למד גם ליקוטי מוהר"ן, הוא למד זוהר, הוא יודע, הוא מכיר את כל הספרים הקדושים. הוא עושה מניעות גדולות על הדבר הזה. מסביר רבנו, מה המניעה באמת לעבוד את הקדוש ברוך הוא בשמחה, להבין שזה חשוב וזה טוב וזה התכלית, זה קל, כל אחד, גם אנחנו רוצים, קל לנו להבין את זה, מדוע? כי אנחנו מתחברים עם הלב עם הנקודה הזאת, כל אחד מתחבר עם הלב, שמחה, אהבה, עושר, מי לא רוצה את זה? זה היום, זה בעצם, מי שלא יודע, זה הסחורה הכי יקרה. לפני כמה שנים, ניגש אליי איזה יהודי, שאל אותי, אמר לי שיש לו איזה סכום כסף להשקיע, אמר לי, מה כדאי להשקיע? אמרתי לו, תראה, תפתח מפעל לתרופות הרגעה. היום כל העולם הם בדיוק הפוך מהרגעה, מהרגיעה. ככל שמתקרב זמן הגאולה, וצריך, המשיח יאיר בנו, יבהיר בתוכנו את האש של רבנו, את האהבה והשמחה יאיר לנו בתוך הלב. בכלל שזה התכלית וזה מה שצריך להיות, כרגע היצר הרע עובד בכל כוחו על ההפוך של זה. לכן, כל הדור שלנו הוא נקרא עם בעיות רגשיות, כל הדור עם בעיות רגשיות, מה זה בעיות רגשיות? זה בלב, זה ברגש, הרגש זה בלב, אז יש בדיוק את הבחינות ההופכיות, לזה, שהן מאוד מונעות מאיתנו להגיע אל האהבה ולשמחה, אל האש של רבנו, מאוד מונעות מאיתנו, רבנו אומר, זה נקרא, בהמשך התורה רבנו אומר, וזה נקרא הקמומיות שבלב, כי אי אפשר, אומר, רבנו אומר, נתת שמחה בליבי, ואי אפשר ללב לשמוח, אלא עד שיסיר הקמומיות שבליבו. ושיסיר הקמומיות שבליבו, יזכה לשמחה, כי כתוב, ולישרי לב שמחה. אז צריך להגיע לבחינה של ישרי לב, אז אנחנו זוכים לשמחה. מכאן, אומר רבנו, מה מונע להאיר את השמחה בתוך הלב? למה אנחנו לא מרגישים את השמחה בתוך הלב? רבנו אומר, הקמומיות שבלב. הקמומיות שבלב זה המניעה להרגיש את השמחה שבלב. רבנו מסביר, מה זה הקמומיות שבלב? מה גורם ללב להיות בבחינת הקמומיות? רבנו אומר, שני יסודות, או שני נקודות כלליות שגורמות להקמומיות שבלב. דבר ראשון, רבנו אומר, מידות לא טובות שיש לאדם, כעס, גאווה, זה קנאה, זה בחינה אחת. בחינה שנייה שכלולה יחד איתה, זה תאוות מיותרות של העולם הזה, שאדם חולם, שיביתי שניצל לנגדי תמיד, יש כאלה שחולמים על שניצלים, על עוגות קצפת וכן הלאה. אז האדם יש לו את זה, ובדור שלנו למי אין את זה? זה הקדוש ברוך הוא הוריד
בערך 2-2.5 מיליארד אתרים באינטרנט, ש10% מהם רק משדרים לנו עוגות קצפת, יומם ולילה, משדרים לנו את השידורים האלה, זה כבר נמצא במולקולות של האוויר. ואני לא יודע אם אתם יודעים, אבל לאחרונה המדענים גילו שהמולקולות שבאוויר השתנו. פעם זה היה, מי שזוכר, מכיתה וב, מתי לומדים את טבע, מולקולות של האוויר, זה נקרא דו תחמוצת הפחמן. אתם זוכרים? זה CO2. פעם זה היה כזה מבנה של המולקולות של האוויר, אבל לאחרונה, בשנים האחרונות גילו שזה השתנה. זה, לפני כמה שנים, זה הפך להיות, המולקולות של האוויר הפכו להיות מורכב מתאוות ממון, תאוות ניוף וגאווה. זה היה, אדם היה יוצא חוס, נושם, ישר היה מתחיל כבר להשתגע, פתאום היה רואה דולרים מול העיניים שלו, או כל מיני תאוות. עכשיו, זה, לא, המדענים, זה המדענים כבר גילו את זה, זה כבר כתוב בספרי המדע מה שאמרנו עכשיו, זה כבר מולקולה חדשה. עכשיו, ככל שמתקרבים לקראת הזמן הגאולה, גם זה משתנה. עכשיו זה כבר מולקולות חדשות, זה כבר מעורבב, זה חצי חצי, אבל המולקולות החדשות דוחות את הישנות. היום זה מורכב גם שלוש בחינות, זה תמיד שלוש בחינות המולקולה של האוויר. זה חרדות ופחדים, עצבויות ודיכאונות, כעסים והקפדות. היום אדם יוצא החוצה, הוא לא מבין למה, הוא היה בבית, הוא היה רגוע, הוא יוצא החוצה, הוא נושב, פתאום הוא התחיל לחוס. הוא לא אשם, באמת הוא לא אשם. המולקולה, האוויר שהוא נושב, גורמת לו כעס או פחד או עצבות. לכן כולם מסתובבים ככה. אז אמרתי למישהו שעכשיו, אם הוא רוצה להתאשר, שיעבוד על התרופות הרגעה. כולם רוצים עכשיו להירגע, רק מהמולקולות האלה. אז זה בכלול, כל זה, זה נקרא הקמומיות שבלב. אדם שמסתובב עם זה, איך הוא יכול להרגיש שמחה? הוא יכול להרגיש שמחה, אדם שמסתובב עם פחדים וחרדות, או כל הזמן הוא כועס על מישהו, על קבוצה, לא משנה. הוא לא יכול להרגיש שמחה. זה, לכן יש לו הקמומיות, זה נקרא הקמומיות שבלב. דבר נוסף, אומר רבנו, ויש עוד בחינה של הקמומיות שבלב, וזה קשור עם הבחינה הראשונה, רק זה דבר בפני עצמו. אז רבנו אומר שהבחינה הנוספת זה שיש לו קושיות על הקדוש ברוך הוא ועל הצדיקים. ותמיד זה הולך ביחד. צריך לדעת. מדוע? כי אנחנו יודעים שלמעשה המייצג של הקדוש ברוך הוא בעולם שלנו זה הצדיק. אז אם אנחנו לא מסתדרים עם הקדוש ברוך הוא, ממילא יש לנו קושיות עליו. למי נקשה את הקושיות? אז תמיד יש לנו קושיות על הקדוש ברוך הוא ועל הצדיקים. כל זה נקרא קמומיות שבלב. עד שלא מיישרים את זה, אנחנו לא יכולים להגיע לישרי לב שמחה. אנחנו לא יכולים להרגיש את השמחה. אדם בא להתפלל, באמת, אם היינו, אנחנו מן הסתם כל אחד נתנו לו לטעום מיליונית. אז הקדוש ברוך הוא פותח איזה ניצוץ אור בתפילה, אדם לא, באותו רגע לא רוצה שום דבר מהעולם הזה, רק תן לי את זה. רק תן לי את ההרגשה הזאת, להרגיש את הקרבה הזאת אליך. כי מה כל העולם הזה, כל תאוות העולם הזה, זה לא אחד חלקי מיליארד מניצוץ אחד של שפותחים לנו בתפילה. זה לא עולם הבא, אנחנו מדברים מה שאדם יכול להרגיש פה בעולם הזה. רבנו אומר, אם אדם ירגיש את העונג שיש בלימוד התורה, אז האדם לא יוכל לחיות בעולם הזה. כזה עונג יש בלימוד התורה, ובמצוות ובכל דבר ודבר. אז מה מעכב אותנו, מה מונע מאיתנו להגיע לזה? זה מה שאמרנו, הקמומיות שבלב. שזה מידות לא טובות ותאוות, זה בחינה אחת. והבחינה השנייה זה קושיות שיש לנו על הקדוש ברוך הוא ועל הצדיקים. אז כדי להגיע לשמחה, רבנו אומר, אנחנו צריכים לעבוד על הקמומיות שבלב. איך עובדים על הקמומיות שבלב? פה רבנו אומר, למעשה, כמעט כל התורה של רבנו זה איך לעבוד על הקמומיות שבלב. בתורה הזאת רבנו אומר, שתי נקודות עיקריות בתורה הזאת. דבר ראשון, רבנו אומר, על ידי קולות. קולות מיישרים הקמומיות שבלב. על זה הגמרא, רבנו מביא את הגמרא, מסכת ברכות אומרת, הגמרא שואלת שמה, למה נבראו רעמים? הקדוש ברוך הוא ברא, שאם שתי עננים ייפגשו אחד עם השני, שומעים רעמים. אז הגמרא שאלה שמה, בשביל מה הוא ברא את הרעם? העננים יכלו להיפגש, להוריד גשם, ולא צריך שיהיה כזה קולות. אין שום חיוב שיהיה כאלה קולות. הגמרא הבינה שהקולות של הרעמים זה בריאה מיוחדת. זה משהו מיוחד שקורה. אז הגמרא שאלה, למה נבראו רעמים? אומרת הגמרא, לא נבראו הרעמים אלא ליישר
ולבטל הקמומיות שבלב. זאת אומרת שהקולות של הרעמים זה כדי ליישר את הקמומיות שלנו שבלב. אומר רבי נתן, הרעמים זה לא רק רעמים כפשוטם. זה, קודם כל, ודאי שזה קודם כל רעמים כפשוטם. אבל כל מיני מקרים שמזעזעים אותנו, שקוראים לנו בחיים שמזעזעים אותנו, צריך לדעת כוונתם. המטרה, למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? הקדוש ברוך הוא עשה את זה כדי לעזור לנו להתעורר, להתבונן בעקמומיות שיש לנו בלב. לכן, יש רעידות אדמה, ולא חושב שלא יהיה. פתאום אלה זורקים לך עפיפונים, וזה, כל זה זה רעמים. כל זה כלול במושג של רעמים. כי ברגע של אדם יש עקמומיות שבלב, ונותנים לו לחיות עם העקמומיות הזאת, נותנים לו חיים שלווים ושקטים, 120 שנה הוא יעבור בעולם הזה עם העקמומיות הזאת. צריך שיהיה כמו הרם שיורד מהשמיים אלינו ומזעזע אותנו. אם מישהו פעם שמע סופת רעמים, פעם היינו בחוץ לארץ, שמענו סופת רעמים, זה, בארץ זה כמו קפצונים, שמה זה רעמים, פה כנראה שהקדוש ברוך הוא מתחשב בנו בארץ ישראל, אז הוא טיפה נותן לנו לשמוע, אבל מי ששמע פעם סופת רעמים בחוץ לארץ, זה אדם יכול להיכנס לחרדות מהקולות, זה קולות נוראים מאוד, הקולות של הרעמים. והאדם גם מרגיש הכי חסר אונים. פתאום כל החלל מתמלא בפצצות, זה כמו כאילו שטילים התפוצצו פה. אז אומר, אבל מסביר רבי נתן, שהרעמים זה לא רק, זה רעמים כפשוטם, אבל זה לא רק רעמים כפשוטם. למעשה, כל המאורעות שקורים לנו בחיים, שגורמים לנו זעזוע, מזיזים אותנו מהמקום שלנו, מזיזים אותנו מהשלווה, זה הכל לבחינת הרעמים שיורדים מלמעלה. למה? כדי שנתעורר לבטל, להסיר את העקמומיות שבלב. כי אם אדם חי באיזה מדמה, באיזה דמיון, ולא יעוררו אותו, עד 120 שנה הוא יכול לחיות עם הדמיון הזה. לכן הקדוש ברוך הוא עוזר, הקדוש ברוך הוא משנה את הטבע כדי לעורר אותנו. כמו ש... הזכרנו את זה בפרשת בלק, שהאתון פתחה את פיה. האתון פתחה את פיה ובישה את בלעם. מה היא בישה אותו? היא אומרת לו, קודם כל היא בישה אותו, היא אמרה לו, מה אתה רוצה ממני? תראה, אתה מחזיק מעצמך צדיק גדול, הקדוש ברוך הוא מדבר איתך, יש פה מלאך, אתה לא רואה אותו. אני אתון ראיתי את המלאך הזה. היא בישה אותו. דבר שני, מה היא אומרת לו, האתון לבלעם? מה, אני פעם בגדתי בך? הרי אשתך אני מיהודי. זה רש"י מסביר. אז כן, הסכנתי עמך, סוכנת. אז כן, לשון סוכנת. האתון אמרה, אני הבת זוג שלך. מה אתה זה? למה אתה מכה אותי? אז יש בושה יותר גדולה. גם הוא הלך עם זקני מדיין וזקני מואב, שהחזיקו ממנו אחד מהגדולים. פתאום הם שומעים שהוא בכלל עם האתון שלו. יש בושה יותר גדולה מזה. רש"י אומר, כל זה, מי גרם לאתון לדבר? מה גרם לאתון לדבר? כל הסיפור הזה, איך זה התחיל? המלאך שהיה שמה, הוא גרם לזה. אומר רש"י, מי זה המלאך הזה? רש"י מסביר, מלאך של רחמים היה. למה זה רחמים? תעצור, אתה הולך לאבד את העולם הזה ואת העולם הבא. אתה הולך לאבד את כל מה שיש לך. הבא מלאך של רחמים, לעצור אותו. זה בחינת רעמים שבאו לעצור את בלעם. אז הבושה... מה שהאתון בישה אותו, זה דבר שנברא, כתוב בפרקי אבות, שפי האתון נברא לפני כניסת שבת בראשית, בששת ימי בראשית לפני כניסת השבת, כמו שהזכרנו את זה. אז הקדוש ברוך הוא ברא דרך לבייש את האדם בעולם הזה, וזה לטובתו הגדולה. שמביישים את האדם, תדע לך, זה הטובה הכי גדולה שלך. למה? זה מלאך של רחמים, כמו שהיה אצל בלעם. מלאך של רחמים, הוא בא לעצור אותך. אי אפשר לעצור אותך בדרך אחרת, ניסו, ביותר במתינות, לא הצליחו לעצור אותך, שלחו לך את הבושה הכי גדולה, שתתבייש, שתעצור בדבר הזה. אז למעשה, כל המניעות, כל מה שעובר עלינו, אם זה בכלליות עם ישראל, ואם זה בפרטיות, צריך לדעת. אנחנו שואלים למה הקדוש ברוך הוא עושה את זה, זה הבחינה של הרעמים להסיר ולבטל הקמומיות שבלב. עכשיו שורקים עפיפונים וטילים בדרום, וזה מפחידים פה. ואגב יש כל מיני בחינות שקורים, אין בכלל, אין בפרט, הכל זה תכלית אחת, להתעורר, שאנחנו נתעורר, שנתעורר על הנקודה הזאת. ממילא יצא מפה לימוד מאוד גדול. אם אדם מתעורר מעצמו, לעשות חשבון נפש, לראות, יש לי מה לתקן, ודאי שיש לי מה לתקן, אנחנו לא, ברוך השם, אנחנו לא מדומיינים שאנחנו תיקנו את כל התאוות, כל המידות הרעות,
הלוואי שהתחלנו לזוז בדרך הזאת. ברגע שאדם יודע את זה, ומתחיל לעשות חשבון נפש, ומתעורר מעצמו על הדבר הזה, מה יוצא ממילא? לא צריך את הרעמים, לא צריך עכשיו שיזרקו עליו טילים, לא צריך שהאתון תפתח את הפה שלה. כל זה למה לא צריך? כי האדם מתעורר מעצמו. ברגע שאדם מתעורר מעצמו, לא צריך את כל האיסורים וכל מה שזורקים על האדם, כי אתה מתעורר מעצמך. ואז נשאל שאלה, איפה ההתעוררות יותר פועלת? שאדם מתעורר מעצמו או שמעוררים אותו? זה גמרא מפורשת במסכת ברכות. מה אומרת הגמרא במסכת ברכות? טוב מכת מרדות אחת בלב ממאה על הגב. מה זה מכת מרדות אחת בלב? מכת מרדות אחת בלב זה שאדם מתעורר מעצמו להתבונן לאיך אני חי, באיזה דרך אני הולך. זה יותר טוב, אומרת, התעוררות אחת. זה, כמה זה התעוררות? כמה זה שווה התעוררות? נעשה גימטריה, וזה בערך שיוצא, אם לא נסדר את זה איכשהו, שעה התבודדות. מכת מרדות בלב, שעה התבודדות. אם זה לא יסתדר עם הגימטריה, אז נעשה כל אלי, ונוסיף עוד כל מיני, זה, נוסיף עוד כל מיני דברים. אבל הכוונה שברגע שאדם עושה התבודדות, בחשבון הנפש, מה אני צריך לתקן, ומבקש מהקדוש ברוך הוא תעזור לי, זה נקרא מכת מרדות בלב. שימו לב, זה יותר טוב מ-100 מכות על הגב. מה זה אומר? מה זה 100 מכות? על הגב, 100 שעות של ביזיונות, של כישלונות, של איסורים, זה יותר טוב מהדבר הזה. לפני כמה ימים מישהו שאל אותי, אמר לי, תראה, דיברנו קצת על, למדנו את זה קצת לדיברנו על זה, אז אמר לי, תראה, אני יודע את זה, והתקרבתי לרבנו, וברור שהשנים אני הולך עם רבנו, ועדיין אני מרגיש שעדיין אני משמיעים לי רעמים. אמר לי, אשתי פתאום רועמת בכל רב, עליי, אם זה לא אשתי, זה החבר, אתה... אומר, הקדוש ברוך הוא מוצא. אומר, לפעמים האתון שלי גם פותחת פיה, ואומרת לי, איזה מראה לי, איפה אני נמצא בעולם. אז אמר לי, תראה, זה לא מובן, הרי אני מתעורר מעצמי, אז למה אני צריך עדיין לשמוע את הרעמים? אז זה באמת שאלה גדולה. מה שהוא אמר זה שאלה גדולה. אבל צריך לדעת, נכון, שזה שאנחנו מתעוררים, בוודאי זה חוסך לנו 100 שעות של ביזיונות. זה מה שהגמרא אומרת. אבל עם כל זה, עדיין אנחנו צריכים סיוע כל פעם להיכנס יותר ויותר בעומק הדבר. בעומק הדבר. זה עדיין, למרות שההתעוררות ודאי זה דבר גדול מאוד. וזה חוסך אין סוף דברים נוראים שאדם היה צריך לעבור. אבל עם כל זה, הקדוש ברוך הוא רואה שאנחנו עדיין לא יכולים, עדיין אנחנו לא יכולים לעשות את כל העבודה לבד, אז מדי פעם בפעם פתאום שומעים איזה רם. זה או שאשתו צועקת עליו, או שההורים שלו צועקים עליו, או שהאתון פותחת את הפה, פתאום מתחילה לבזות אותו. הפתיחת פי האתון, זה באדם רואה איפה הוא נמצא בעולם. זה האתון הפנימי שבאדם, פתאום יש לו איזה חמור בתוכו שמדבר. הוא אומר לו, תשמע, אתה רק רוצה את אהבות העולם הזה. אז הוא מידם מתבייש בדבר הזה. אז כל זה, כי צריך לסייע לנו. אז לפני הרבה מאוד שנים, היינו בשיעור של האדמור מפורסוב. אז מישהו שאל את האדמור מפורסוב, עד כמה יצטרכו, מה אני יכול לעשות, מה אני יכול לעשות, שאני כבר לא יצטרכו שיהיה רעמים מלמעלה. זה מישהו שסבל הרבה מביזיונות, הוא אמר, איך אני נפטר מזה? אז הוא אמר לו, אז האדמור מפורסוב אמר לו, תראה, יש יהודי שכל פעם יש לו מיטה, וזה משהו פילי, וכל פעם הוא עושה את המיטה קצת יותר נמוכה, הוא חותך את הרגליים, זה מעץ, הוא יכול לחתוך את הרגליים. כל פעם ששוכב על המיטה הוא נופל על הרצפה. לא יעזור שום דבר. הוא שם מקריות, הרחיב את המיטה, הוריד אותה, הפחית את הגובה של הרגליים. ועדיין כל פעם שהוא בא, הולך לישון והוא נופל מהמיטה. שאל אותו, אדמור מפורסוב, מה יעשה בן אדם כזה? כל הזמן נופל מהמיטה. מה הוא יעשה כדי לא ליפול מהמיטה? ואמר לו, אותו אחד ששאל את האדמור, הוא שאמר לו, אני לא יודע מה הוא יעשה. אמר לו, אני אגיד לך מה הוא יעשה. שישכב על הרצפה לך, תחילה. מי ששוכב על הרצפה לא נופל מהמיטה. אם אנחנו נזכה להחזיק את המחשבה שלנו על הרצפה, לא נצטרך לסבול רעמים. כל זה אנחנו עדיין לא נמצאים, עדיין לא נמצאים על הרצפה. אנחנו עדיין שוכבים על המיטה, זאת אומרת, מה הכוונה? לא, ברוך השם, אנחנו מורידים כל פעם את הגובה של הרגליים, אבל לא מוכנים לוותר על המיטה. לא מוכנים לוותר קצת גאווה, קצת גדלות. תראה, אתה לא דיברת על היום כראוי. זה, מה עם הכבוד? תראה, אני לא, עכשיו אני לא בא לבקש כבוד, איך אמר לי בעל אחד, אני ביקשתי מאשתי שתפרוס לי שטיח אדום? לא, אבל קצת כבוד.
וואי, היא לא יודעת למה היא נברא, עזר כנגדו, מה זה, הוא הסביר לי, מה זה עזר כנגדו? שיתכבד אותי, מה זה עזר כנגדו? לפעמים זה ככה, ולפעמים זה בדיוק הפוך גם, זה תלוי בנסיבות. אבל כל עוד אנחנו רוצים קצת את העולם הזה, קצת כבוד, קצת גאווה, זה פחות ממה שהיה בעבר, בוודאי שזה טוב, זה, ברוך השם, זה דרך גדולה, זה דרך טובה מאוד. אבל כל זה עדיין בבחינת רק להקטין את הרגליים של המיטה. לשכב על הרצפה אנחנו עוד לא מוכנים. לשכב על הרצפה זה כוונה, לא רוצה שום כבוד בעולם הזה. לא רוצה שום תאווה מתאוות העולם הזה. אז מי שהגיע לזה גם לא ייפול מהמיטה. זה הוא כבר על הרצפה, לא נופלים מהמיטה. אז זה מה שרבנו אומר, שיש רעמים. יש רעמים שזה הקולות שעוזרים לבטל. ולדחות החוצה את הקמומיות שבלב, שזה כל הדמיונות, כל התאוות, כמו מה שדיברנו. זה בחינה אחת של קולות רעמים. אבל רבנו אומר פה גם שופר, זה גם נקרא קולות שמבטלים את הרעמים, וגם תפילה, זה גם נקרא קולות שמבטלים את הקמומיות שבלב. מסביר רבי נתן בליקוטי הלכות, שכפי שכמה שאדם זוכה להתאמץ בתפילה, ו... להתעורר ולהתאמץ בתפילה זה להשתדל לכוון. עניין התפילה זה לכוון. ומה זה לכוון? שאדם ידע, ידום יחשוב על מה שהוא מוציא בפה. זה נקרא הכוונה בתפילה. שאדם, יש כזה בחינה, שאדם מתפלל, הוא לא שם לב מה שהפה מוציא. אנחנו לא אומרים שזה לא תפילה, גם לזה יש דין של תפילה. זה לא שזה אין לזה דין תפילה. יש שתי מקומות שחזל אמרו לנו, שם אתה לא תצא ידי חובה אם לא תכוון. זה בשמה ישראל כידוע ובמגן אברהם. אבל בשאר התפילה כן יצאנו ידי חובה תפילה. אבל אומר רבנו, מה עיקר תיקון התפילה? שאדם יקשר את מחשבתו עם מה שהוא מוציא בפה. זה נקרא תיקון מאוד גדול. אז החוכמה והבינה זה המחשבה, והפה זה נקרא המלכות, זה לחבר את המלכות, לחבר את המלכות עם החוכמה והבינה. זה תיקון מאוד מאוד גדול, להשתדל לחשוב ולזכור, להבין מה אנחנו מוציאים בפה. גם כל שופר, כל השופר של ראש השנה, זה בחינה שזה מעורר אותנו לבטל את הקמומיות שבלב. מאוד מעניין שרבנו כתב את התורה הזאת, אז בחיי מורן רבנו אומר כך, ואחר כך נפל בליבי מחשבה, הרי אמרנו שהקולות זה לבטל את הקמומיות שיש לנו בלב, ועל ידי זה לזכות לשמחה. אז רבנו אומר, אחרי שאמרתי את התורה הזאת, אז נפל בליבי, אז ימלא שחוק פינו, ולשוננו רינה. אז רבנו אומר שפתאום הוא ראה, אז ימלא, שחוק פינו ולשוננו רינה, ראשי תיבות שופר. שעל ידי השופר, אז נזכה, שחוק פינו ולשוננו רינה. שנזכה לשמחה שבלב. הפירוש הדבר, שעצם העובדה שאדם משמיע קולות, אמרנו קודם שיש קולות שבאים מלמעלה, שזה בחינת רעמים. זה מעורר אותנו להתעורר ולבטל את הקמומיות שבלב. ויש קולות שאנחנו מתעוררים מעצמנו, שזה על ידי התפילה, או במצווה של השופר, אז זה גם פועל את הפעולה הזאת, ואז זה עוזר לבטל את הקמומיות שבלב. אז כל התעוררות שלנו עוזר לזה מאוד. זה בחינה אחת. דבר נוסף, רבנו אומר, שתיקון הקמומיות שבמוח, תיקון הקמומיות שבמוח זה, שלאדם יש קושיות על הקדוש ברוך הוא ועל הצדיקים. וזה הקושיות שיש לנו על הקדוש ברוך הוא ועל הצדיקים, זה עיקר הסיבה, ומוליד את הקמומיות שיש לנו בלב. מה זה הקושיות שיש לנו על הקדוש ברוך הוא ועל הצדיקים? למה הקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו כפי שהוא מנהיג אותנו? למה ככה הנהגה? לכאורה, קצת הזכרנו את זה בעבר, שצריך להבין, הרבה פעמים אדם יגיד, לא, אני אומר כל יום, שלוש פעמים ביום, כל מאן דעביד רחמנא לתאו עביד. אדם אומר, אני אומר את זה שלוש פעמים ביום, אין לי שום קושיות על הקדוש ברוך הוא, אין לי שום קושיות על הצדיקים. יש כזה טענה. אבל זה בספרים כתוב, נכון שעצם העובדה שאדם אומר את זה, זה כבר מעלה. אבל באמת זה עדיין לא אומר שאין לך קושיות. איפה מתבטא, או איפה מתגלה שיש לנו קושיות על הקדוש ברוך הוא ועל הצדיקים? ברגע שיש מטבע. יש מטבע שקוראים למטבע הזאת קושיות על הקדוש ברוך הוא ועל הצדיקים. וכמו לכל מטבע יש שתי צדדים. גם למטבע הזאת יש שתי צדדים. אחד זה כעס, אחד זה עצבות.
אומר הרב דסלר, ברגע שאדם יש לו עדיין כעס בלב, או יש לו עדיין עצבות בלב, השורש והסיבה של הדבר זה שיש לו קושיות על הקדוש ברוך הוא ועל הצדיקים. ותמיד צריך לזכור, אנחנו רואים את הצדיק השגריר של הקדוש ברוך הוא בעולם הזה. באמת זה נכון, כי זה כתוב בתורה. איפה זה כתוב בתורה? בימין ובשם משה עבדו, נכון? אחרי חטא העגל, עוד פסוק, זה נכון. עוד פסוק, זה כתוב אחרי חטא העגל, משה בא למחנה, מה הוא אמר משה? מי לשם אליי. שימו לב, מי שרוצה להגיע לשם, שיגיע אליי. כי אני נותן את הוויזה, לזה, אני נותן את היתרי כניסה לקדושה. הצדיק הוא זה ש... כל הנושא, כל העניין של ההתקשרות לצדיקים, זה צריך לדעת, מה זה התקשרות לצדיקים? התקשרות לצדיקים, פירוש הדבר, זה שאני מאמין ומבין ויודע שהצדיק זה הדרך לקרב אותי לקדוש ברוך הוא. הוא זה שמדריך אותנו איך להתקרב לקדוש ברוך הוא, שזה התכלית. זה דבר אחד. דבר שני, זה להתקרב לצדיק, זה להתקרב לכל יהודי, כי עמך צדיקים כולים, כולם. זה להאיר בתוכנו את הנקודה של אהבת ישראל. כי חלק מההתקרבות לקדוש ברוך הוא זה העניין של אהבת ישראל. כל זה, מה שדיברנו, זה אהבה ושמחה. אחר כך תיקון, תיקון ההקמויות שבלב, זה עבודת היראה, אם זה רעמים, אם זה תפילה, אם זה שופר, אם זה לא להיכנס לקושיות על הצדיקים ועל הקדוש ברוך הוא. ורבן אומר פה, אחד הניסיונות שמנסים את האדם, זה ממש פלא, התורה הזאת, כמה, מה שאנחנו רוצים להגיד עכשיו, כמה היה צריך לצעוק את זה עכשיו. זה היה צריך לכתוב את זה בידיעות אחרונות ובמעריב, ולהודיע כל פעם במבט לחדשות, בכל התקשורת. רבנו אומר, וכשאדם נפל בעקמומיות שבלב, ויש לו קושיות, אז רבנו אומר שמנסים אותו. איך מנסים אותו? משמיעים לו מחלוקת בין הצדיקים. וברגע שאדם נכנס, מכניס את הראש שלו לתוך המחלוקת בין הצדיקים, רבנו אומר, על ידי זה דוחים אותך מהקדושה. זה התחייה מהקדושה. כי רבנו אומר שכל המחלוקת בין הצדיקים האמיתיים, הכל לשם שמיים והכל אמת, ויש איזה סודות גדולים מאוד שאנחנו לא יכולים לדעת את האמת הזאת. לכן אנחנו צריכים לדעת כלל. אנחנו לא נכנסים לשום מחלוקת. לא אכפת לנו שום דבר. האדם תמיד צריך לדעת, טוב, יגידו לי שאיזה אחד הוא לא בסדר. בסדר, כמה הוא לא בסדר? 90, אם יגידו לכם שאיזה רב אחד לא בסדר, שאלו אותו כמה הוא לא בסדר, יגידו לך א', ב', ג', ד'. תגידו לו, אתה אומר שהרב הזה א', ב', ג', ד', הוא לא בסדר. אני מ-א' עטף לא בסדר. אני כל האותיות לא בסדר. יש לי, אני פי אלף אלפים יותר לא בסדר מה שאתה אומר. איך אני יכול בכלל להיכנס למחלוקת הזאת? אתה יודע איפה אני נמצא? אני כולי פגום ומקולקל. איך אני יכול להיכנס לכזאת מחלוקת? רבנו אומר, שאומר ככה, אני אקריא את הלשון של רבנו. ותאמין כי כל מצותה ומריבה, כל מחלוקת ומריבה, שיש בין הצדיקים השלמים, אין זה אלא כדי שיגרשו סיטרין אוכרנין. לגרש את הסיטרה אחת. המחלוקות שיש בין הצדיקים זה לגרש את הסטרה אחר, רבנו אומר. ואם, ותדע לך, שאתה שומע מריבות בין הצדיקים, תדע לך שמשמיעים אותך תוכחה על זה שפגמת בטיפי מוכחה. זה הכל פגם הברית, רבנו אומר. אם אתה שומע שיש מחלוקות בין הצדיקים, תדע לך זה הכל פגם הברית. הלכה למעשה, ממה שרבנו אומר פה, זה דבר נורא מאוד, מה שרבנו אומר. הלכה למעשה, אנחנו לא שומעים שום מחלוקת, לא אכפת לנו. מה, אבל תשמע, אתה יודע מה זה לא בסדר, הוא הורס את כל העולם. בסדר, הוא שהרוס את כל העולם. כרגע אני מנסה עוד איכשהו לבנות איזה כמה פירורים מעצבי. אתה יודע איפה אני נמצא? אתה יודע איזה מקולקל אני? צריך להגיד לו ככה. כמה שתגיד שהצדיק הזה לא בסדר, אני עוד פי אלף אלפים יותר לא בסדר ממנו. אז מה אתה רוצה ממני? העיקר זה לברוח מכל הדיבורים האלה. ובאמת, באמת לא רק בין הצדיקים. בכלל, אם אין צורך, אין איזה עניין, לפעמים יש עניין, אבל אם אין עניין, וזה בדרך כלל זה אין עניין, לא לשמוע שום דבר לא טוב על יהודי. לא צריך לדבר לא טוב על יהודים. אם אתה שואל את דיבור לא טוב, תשאל מיד, למה אני צריך לדעת את הדבר הזה? למה אנחנו צריכים לדעת את הדבר הזה? אז זה, ברגע שאנחנו שותקים על המחלוקות שבין הצדיקים, רבנו אומר, אתה מתקן את כל הפגם הברית. זה דבר נפלא מאוד. רבנו אומר, אתה יכול לזכות לתיקון הברית מאוד גדול, לא להקשיב לקושיות ולטענות שיש לצדיקים אחד על השני בדבר הזה. אז זה, כל זה נקרא
הבחינה הזאת, זה נקרא תיקון הלב. ככה רבנו אומר. כי הכל זה התחיל, ונתת לעבדך לב שמח, ולישרי לב שמחה. שאמרנו, בלב, התיקון של הלב זה האש של רבנו, שזה אהבה ושמחה. ויש עקמומיות, שזה מידות לא טובות, זה תאוות של העולם הזה. זה המחלוקת בין הצדיקים. והעיקר זה, העיקר זה לראות איך זוכים לתקן את העקמומיות שבלב. ובד בבד, צריך לדעת, ודאי זה לא לוקח שבוע, לא שבועיים וגם לא חודש. והלוואי שזה היה לוקח, כזה זמן קצר. אם היה כזה קורס, היינו נכנסים לקורס הזה מיד. אנחנו, היה הרשמה, כמה שזה יעלה, היינו נכנסים, היינו לוקחים גמחים בשביל להיכנס לכזה סדנה שתוך חודש תתקן אותנו. אבל באמת כל החיים שלנו זה התיקון של זה. זה כל, זה צריך לדעת. לתקן הקמומיות שבלב זה דבר שלוקח הרבה הרבה מאוד זמן. לפני שנים אמר לי הרב שלום ארוש, שרבנו בא לעולם לגלות לנו שאין קורס אדמו"רים מזורז. האדם חזר בתשובה, אחרי חודש, גג, שלושה חודשים, הוא רוצה להיות רבי שמעון בר יוחאי. אין כזה דבר. וגם זה לא מה שהקדוש ברוך הוא באמת רוצה מאיתנו, כולו נתן כזה דרך. הקדוש ברוך הוא רוצה, תעבדו. ברגע, צריך לדעת בזה כלל גדול מאוד. ברגע שאדם מתחיל, מחפש את הנקודה הזאת, משתדל לראות מה אני יכול לעשות כדי להגיע לתיקון הלב, אפילו אם הלב שלו הכי מקולקל בעולם. אתה צריך לדעת כלל גדול. זה אמר לי את זה לפני 25 שנה, אדמו"ר מפוריסוב. אמר לי, ברגע שאדם משתדל ללכת בדרך הנכונה, עדיין הוא כל כולו, והוא יכול לחפר אבון, איפה הוא? איפה שהוא נמצא. אבל מה הוא מחפש את הדרך הנכונה? הוא משתדל ללכת בדרך הנכונה. אמר לי אדמו"ר מפוריסוב בלשון הזאת, אמר, אין שום טענה ושום הקפדה על האדם. כל הטענה וההקפדה על האדם זה, לא בגלל שהוא נמצא איפה שהוא נמצא. אלא שהוא לא מתעורר לחפש. אפילו אם אדם הוא צדיק, אבל עדיין הוא צריך תיקון, אבל הוא צדיק. והוא לא אומר, אני כבר צדיק שלם, ואני לא צריך לתקן את עצמי. אומר, אמר לי אדמו"ר, בשמיים יש עליו דין, הקפדה ודין. מדוע? כי הנקודה היא, אם הקדוש ברוך הוא מוליד בן אדם למטה למטה. לפעמים הוא מוליד אדם גבוה גבוה. אי אפשר לדעת סוד הנשמות. מי יודע רוח האדם העולה למעלה, רוח הבהמה יורדת למטה. כתוב בספר פרי הארץ, זה סוד מאוד גדול. למה יש נשמות שצריכות לרדת לשאול תחתיות? למה יש נשמות שעולות מעלה מעלה? זה לא מה שאנחנו חושבים. זה לא שהוא יותר צדיק ממנו. או שהוא נשמה קדושה והוא לא. לא, לפעמים זה בדיוק הפוך. זה שיורד מטה מטה, כי הקדוש ברוך הוא סומך עליו, שיש לו כזאת נשמה קדושה שהוא גם יוכל לעלות משם. זה סוד, זה נקרא סוד הגורל. הגורל, היו מטילים גורל. ראינו בפרשה, פרשת השבוע שלמדנו, פרשת מסעי. אז הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו שיפילו גורל איך תתחלק הארץ לשבטים. איך ידעו כל שבט איפה האזור שלו? יפילו גורל, היה דרך, יפילו גורל. אז הגורל, מה זה הגורל? הגורל זה לגלות שיש הנהגה, יש שכל שלא מובן בעולם הזה. לא מבינים את השכל ואת ההנהגה הזאת בעולם הזה. ולכן אי אפשר להשיג את השכל הזה על ידי שכל, על ידי מחשבה, על ידי חוכמה. לכן הקדוש ברוך הוא צריך לגלות את זה. זה הסוד של שחילקו את הארץ לשבטים, נחלות לשבטים, הטילו גורל שהקדוש ברוך הוא גילה את הסוד. מה, איפה כל שבט צריך להיות? אז השואל רבי נתן שאלה נפלאה מאוד, בלקוטי הלכות. הוא אומר, הפילו גורל. וכתוב גם, מי עוד הפיל גורל? זוכר מי שעוד הפיל גורל? והפל המן גורל. הוא הפור. הוא הפיל. עכשיו, המן, אם יש שכל נעלם שרוצים לגלות אותו, וזה נקרא העניין של הגורל, אז מה כיוון המן בדבר הזה? גם המן ידע לכוון את הכוונות האלה. הוא היה חכם מהקליפה מאוד גדול. מה הוא כיוון בגורל? הוא אמר, אני רוצה לראות סימן שהקדוש ברוך הוא יגלה לי אם הוא באמת רוצה שאני אשמיד את עם ישראל. בדרך שאדם רוצה ללכת, מוליכים אותו. אתה רוצה להשמיד את עם ישראל? אני אראה לך שכן, בסוף הוא ישמידו אותך. יתלו אותך ולא את עם ישראל. אז גם המן כיוון לנקודה הזאת. אז אומר רבי נתן, כתוב בנחלות, בחלוקת ארץ ישראל, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו שיפילו גורל. בעניין של המן כתוב, ויפל המן פור הוא הגורל. שימו לב, הלשון של לקיים את הגורל, איך זה כתוב? ויפילו גורל. אומר רבי נתן, יש לנו עוד מקום שאנחנו מוצאים עניין של גורל. איפה זה? בסעיר, הסעירים, היו שני סעירים, ביום הכיפורים, שני סעירים, שני קורבנות. היו זהים לגמרי. שתי הסעירים, הגמרא כותבת, שהם חייבים להיות זהים לגמרי. אבל אחד הולך לקודש הקודשים, ואחד הולך סעיר לעזאזל.
עכשיו, אף אחד לא יודע מי הולך לקודש הקודשים, מי הולך לעזאזל. מה היה הכהן צריך לעשות, הכהן הגדול? מה היה עושה הכהן הגדול? מה? איך? הכתוב בתורה שהוא מעלה גורל. מעלה גורל מי לעזאזל ומי הולך לקודש הקודשים. אומר רבי נתן, למה שמה כתוב בגורל לעלות גורל, ופה כתוב להפיל גורל? בדיוק הפוך. מה הדבר הזה? אומר רבי נתן, תירוץ נפלא מאוד בזה. זה סוד מאוד גדול. הגורל זה שכל נעלם. בשכל הנעלם יש כזה דבר שהשכל, הגורל, אומר שיהיה פה עלייה, והשכל הנעלם אומר שיהיה פה ירידה. ובאמת לא אנחנו מבינים למה זה ככה. למה יש עלייה ולמה יש ירידה. יש נשמות מששת ימי בראשית, צריכים לברר מקומות קשים. יש נשמות, יש להם פרוטקציה, עבודה קצת יותר קלה. אבל לפי צער האגרה, לפי הצער של האדם, בעולם הזה, ככה גם יהיה השכר שלו, אם יזכה להחזיק מעמד. אז שהאדם לא יחשוב שעברו עליו דברים קשים, או שהיה לו ירידות גדולות, זה בגלל שמשהו לא בסדר אצלו. לא, זה סוד הגורל. אתה עלית בגורל להפיל גורל. וזה שעכשיו הצליח, הוא עלה בגורל לעלות גורל. זה יש עלייה בגורל, יש נפילה בגורל. זה סוד העליות והירידות שאף אחד לא, יודע את זה. הנקודה שלנו זה, איפה שאדם נמצא, למטה, באמצע, למעלה, לא משנה באיזה שלב של הסולם, צריך לדעת, אנחנו מצד עצמנו צריכים להתעורר, לעבוד, לחפש איך מתקנים את העקמומיות שבלב. זה היסוד למעשה של כל המציאות שלנו בעולם הזה. אז זה אמר לי אדמור מפוריסוב, זה דבר נפלא מאוד, הוא אמר. ברגע שאדם יהיה, הגורל יטיל עליו שהוא יהיה ב-50 שערי טומאה. יש כאלה 50,000 שערי טומאה, לא משנה. יש כאלה עוד מתחת ל-50,000 שערי טומאה. ברגע שאדם מתעורר איפה שהוא נמצא לחפש את הדרך, הוא אמר לי ככה, זה על השאלה שלו, אין לקדוש ברוך הוא שום טענה ושום מידת הדין על האדם הזה. הוא משתדל, כל עוד האדם משתדל, הקדוש ברוך הוא איתו, אין לו טענה. ומצד שני, הוא אמר לי, וגם אם יהיה צדיק גדול, הוא באמת צדיק גדול, אבל על מתוקן, זה יחידים בדורות הגיעו לשלמות התיקון. רבנו הרי אומר שזה מעטים שבמעטים, שבפעם אחת, בגלגול אחד זכו לתקן את הכל. זה לא דבר פשוט כל כך. הבחינה הזאת, אז אם אדם ברגע שהוא באמת צדיק, תלמיד חכם, ירא שמיים, תיקן את המידות שלו, אבל לא בשלמות, אם הוא אומר שלום עליי נפשי, אני בסדר, ולמה אני נשארתי בעולם הזה? באמת הגן עדן שלי כבר מוכן. אני לא נשארתי בעולם הזה בשביל הגן עדן שלי. אני נשארתי רק לעזור לדור הזה. זה רק בשביל לעזור לאחרים, אני נשארתי בעולם הזה. אמר לי אדמור מפוריסוב, מיד מתעורר עליו מידת הדין. מיד מידת הדין מתעוררת על האדם הזה. באמת, יש שיחות מאוד מאוד חריפות של רבנו. רבנו אומר, עיקר יניקת הסית רעך מאלה שנרדמו במקום שבו הם נמצאים. ואפילו שאדם בקדושה, אפילו הוא צדיק, תלמיד חכם, אם הוא נרדם במקום שבו הוא נמצא, ואומר, ברוך השם, הכל בסדר אצלי, אבל אני עוד לא עולה לגן עדן, כי יש פה עוד כמה בעלי תשובה שאני צריך לעזור להם לעזור בתשובה. אני בזכה את הרבים, הדור צריך אותי. אומר רבנו דבר נורא מאוד, עיקר יניקת הסית רעך זה מהמחשבות האלה. זה ממש, זה אומר, זה מצח הנחש, רבנו קורא לזה, בתורה, בהמשך ליקוטי מוהר"ן. אז אנחנו צריכים להתעורר תמיד, זה באמת, מאיפה זוכים לדעת את כל זה? את כל הבחינה הזאת, זה הצדיקים מלמדים אותנו. זה רבנו צריך לדעת. רבנו לא נותן לאדם מנוחה בעולם הזה. כשראש אדם מתקרב לצדיק, רבנו תמיד יברר אותו עוד בירור ועוד בירור. וכל זה לטובה גדולה מאוד. הדבר הזה זה טובה מאוד גדולה. כל פעם שמראים לנו עוד דברים לתקן, ועוד בחינות, ופתאום האדם, ברוך השם, הוא שלושת רבעי אדמו"ר, אבל פתאום הוא מקבל ביזיונות וכן הלאה. אז כל זה לא להצטער מזה. הפוך, לשמוח מהדבר הזה. מהקשיים, מה שיש לנו פה, אבל צריכים להבין שזה בעצם מתנות טובות שהקדוש ברוך הוא נותן לנו, מעורר אותנו, וזה בזכות הצדיק. אם מישהו רוצה שיהיה לו חיים יותר שקטים, אז שיבוא לחסידות אחרת. אז לא, עזוב את רבנו, רבנו לא ייתן לך מנוחה בעולם הזה. זה רבי נתן אומר שזה כתוב בתורה במפורש, חז"ל, אך כתוב שביקש יעקב לשבת בשלווה, קפץ עליו רוגזו של יוסף. אומר ככה, אומר רבי נתן, יעקב זה איש היהודי, רוצה קצת שלווה בעולם הזה. הצדיק זה יוסף הצדיק, מיד קפץ על מה? בעולם הזה אתה רוצה? מיד הוא מתחיל לזעזע אותו, רעידות אדמה. מתחיל לטלטל אותו בעולם ומקבל וכן הלאה. אבל באמת, אנחנו צריכים ללמוד איך להסתכל על זה נכון.
להסתכל על זה, להסתכל על זה נכון, הכוונה לדעת, זה טובה עצומה מה שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו, זה טובה נצחית מה שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו, הוא עוזר לנו להתעורר כל פעם, לתקן את עצמנו עוד ועוד, לא להיכנס לצמצום. יש איזה יהודי, ברוך השם מאוד פעיל, פתאום הכניס אותו לאיזה תיק, אז היה מאוד מסובך, מאוד מורכב, השבוע פגשתי אותו, הוא אמר לי, תשמע, קרה לי כך וכך, ונעשו לי כך וכך, וכן הלאה. אז ראיתי שהוא במרירות, הוא יהודי, ירא שמיים מאוד. אמרתי לו, אתה צריך להגיד לקדוש ברוך הוא תודה על הדבר הזה. אני אמרתי לו, אתה רוצה לשבת בשלווה, אתה רוצה זהו, כבר יעריך אותך לעבודה שלך, אתה עוסק בדברים, באמת עוסק בדברים טובים. בסדר, אתה רוצה כבר דרגות, אתה רוצה איזה פרסים, אתה רוצה קצת יישוב הדעת. אמרתי לו, בגלל שבשמיים רבנו ראה שאתה רוצה יישוב הדעת, אז הוא לקח, מה זה נקרא מחבט בייסבול, מתחיל להרביץ לך. זה קפץ עליו רוגזו של יוסף. אבל כל זה, אנחנו צריכים להסתכל על זה בעין טובה, בעין חיובית. למה? כי על ידי זה אנחנו זוכרים לכל פעם לתקן עוד ועוד, על ידי העבודה הזאת. למעשה זה כל התיקון של העולם. זה הנקודה הזאת, זה תיקון העולם, הדבר הזה. והצדיק כל הזמן מעורר את זה בתוכנו. התקשר אליי לפני, זה היה לפני כמה שנים, זה יהודי שהכרתי אותו באומן, והוא קצת הוא בעייתי. מה זה בעייתי? עליו רבנו אמר, עולים שמיים ויורדים תאומות. שהוא עולה למעלה, זה מעל האצילות. שהוא יורד למטה, והוא רחוק לכפר עבוד. אז היה איזו תקופה שעלה מעלה מעלה, אחרי זה כדרך העולם, יחלט מטה מטה. יום אחד הוא התקשר אליי, הוא גר בחוץ לארץ, התקשר אליי, אמר לי ככה, אני עוזב את ברסלב, שתדעו, אני מכריז על זה, שלא ירגישו, לא יחזיקו לי חסיד ברסלב. אני אולי עכשיו יש פה איזו קהילה קטנה של איזו חסידות לידי, אני הולך להצטרף אליהם, תשמע, הוא אומר, איזה חיים שקטים יש להם. אני בא, רק התקרבתי לברסלב, מה קרה? מה, כל היום מרביצים לי? אמר לי, לכם יש כוח לסבול את זה, אני לא יכול להיות חסיד ברסלב, אני הולך לחסידות. אמרתי לו, אז, תראה, אני מוכן לעזור לך בזה, ובוא נעשה הסכם. אני אתן לך עצה, אמרתי לו. 30 יום, אמרתי לו, 30 יום, אל תזכיר שום עצה, שום תורה, שום דבר את רבנו. כלום. לא את הליקוטי מרן, שום דבר, וגם את השם של רבנו, אל תזכיר. ואז זה יעזור לך לעבור לחסידות ההיא. בשמיים יראו, אתה לא מזכיר את רבנו, יבטלו לך את השם ברסלב, בתעודת זהות. יש זה, לא יכתוב ברסלב, ישימו לך חסידות אחרת. הוא אמר לי, טוב, אני אעשה את זה. הוא התקשר אליי אחרי שבועיים וחצי, הוא אמר לי ככה, הוא אמר לי, תשמע, אני חוזר בחזרה. הוא אומר, אני לא מסוגל לעבור כמה ימים בלי לדבר מרבנו, איזה עצה מרבנו, איזה דבר מרבנו. זה מה שרבנו אמר, מי שטעם יין הונגרי, אותו עולם כבר לא יכולים לטעות. הוא אומר, לא יכול לסבול את הדבר הזה. עכשיו, נקשר את זה קצת לתשעת הימים שאנחנו נמצאים בהם. יש קושייה, לפני כמה שנים הזכרנו את זה בשיעור פה, אבל נזכיר את זה, יש שאלה באמת לא, קשה קצת. בהגמרה, במסכת יומא, בדף ת' כתוב, על מה חרב בית ראשון ועל מה חרב בית שני. הגמרה שאומרת, בית ראשון חרב על שלוש עבירות חמורות. על זה, על שפיכות דמים, גילוי עריות ועבודה זרה. והבית שני חרב על שנאת חינם. זה כתוב בגמרא במסכת יומא. במסכת נדרים, בדף פי א', כתוב שהגמרא שם אומרת, שאלו חכמים על מה חרב בית ראשון ולא ידעו להשיב. שאלו נביאים על מה חרב בית ראשון ולא ידעו להשיב. שאלו מלאכי, לפי גרסה, יש שם שתי גרסות, לפי גרסה אחת שאלו את המלאכים על מה חרב בית ראשון וגם לא ידעו להשיב. עד שבא הקדוש ברוך הוא, ראה שהם מאוד רוצים לדעת, אז אמר להם, על שלא ברכו בתורה תחילה. לא ברכו, לכן חרב בית ראשון. מיד, כמו שהמפרשים מיד שואלים את זה, מתעורר פה שתי שאלות מאוד קשות על הגמרא. מדוע הגמרא הזאת סותרת לגמרי את הגמרא בדף יומא, במסכת יומא. דבר ראשון, הרי היה בבית ראשון, היה בעוונותינו הרבים, היה גילוי עריות, היה עבודה זרה, היה שפיכות דמים, וזה היה ידוע. זה היו דברים ידועים. והגמרא גם אומרת את זה, לכן חרב הבית. מה הקושייה של הגמרא במסכת נדרים? מה, אתם לא יודעים על מה חרב הבית? ואיך חכמים, נביאים ומלאכים לא יודעים להשיב את התשובה הזאת? ולא רק זה, הקדוש ברוך הוא בא ואומר בכלל סיבה אחרת, שלא ברכו בתורה תחילה. זה קושייה שמקשים את הקושיות האלה. כדי להבין את עומק הדבר, את עומקם של הדברים זה, דבר ראשון צריך להבין מה זה הלשון, מה הכוונה לא ברכו בתורה תחילה. מה הכוונה לא ברכו בתורה תחילה? אז כתוב, זה אבך, זה מי שרוצה שאחר כך יראה את זה, זה אבך בסימן ממזיין בטור, שהוא כתב את זה,
זה שם פירוש נפלא מאוד של הבך. אומר הבך כך, לא ברכו בתורה תחילה, הכוונה, הלשון לברך, זה להמשיך שפע והשפעה ממקום למקום. לחבר ולקשר שני מקומות. כשאנחנו אומרים, ברוך אתה השם, הכוונה שלנו בזה, שאנחנו מכוונים להמשיך השפעה ממך, השם, אלינו. זה הכוונה של המילה ברוך, במטבע הברכה. אומר הבך, לא ברכו בתורה תחילה, מה הכוונה? לא כיוונו לחבר ולקשר את התורה עם מה? עם התחילה. מה זה התחילה? התחילה של הכל מה זה? הקדוש ברוך הוא. זה השכינה. לא כיוונו את התורה ואת המצוות שהם עושים בעולם הזה לחבר ולקשר את זה עם הקדוש ברוך הוא. מסביר הבך, מה הכוונה לא כיוונו לקשר את התורה והמצוות עם הקדוש ברוך הוא, עם השכינה? מה הכוונה של זה? שהם למדו תורה. אומר הבך, היה תורה בעם ישראל, היו מצוות בעם ישראל. אבל כל זה אומר הבך, למה הם למדו תורה? כדי לדעת לשמור הלכות. למדו הלכות שבת כדי לדעת איך לקיים, לשמור שבת. למדו חושן משפט כדי לדעת איך לעשות מסע ומתן על פי ההלכה. וזה, על זה נאמר, לא חיברו את התורה עם השכינה, ועל זה היה חורבן הארץ ומתו מיליונים של אנשים. והסתלקה שכינה מן הארץ. זה קושייה עצומה. אדם לומד תורה כדי לדעת את ההלכה, וזה גורם לסילוק השכינה, וזה מיליונים מתים על הדבר הזה. זה כולם תמיים על הבך. אומר הבך, נכון שאדם צריך ללמוד שולחן ערוך, ללמוד הלכות כדי לדעת לקיים אותם. זה נכון, זה אמת, ודאי שזה אמת. אומר, אבל זה לא המטרה העיקרית. זה מטרה, אבל זה לא המטרה העיקרית. מהי המטרה העיקרית? לחבר את התורה שאנחנו לומדים עם התחילה, עם השורש, שזה הקדוש ברוך הוא וזה השכינה. זה האור של האלוקות, לחבר את זה. אומר הבך, מה זה לחבר את זה? להשרות את אור השם בתוכנו. ומה זה להשרות את אור השם בתוכנו? להרגיש בלב, בתורה שאנחנו לומדים, ובמצוות שאנחנו עושים, אהבה ושמחה. זה האש של רבנו. להמשיך את זה לתוך הלב שלנו. אומר הבך, אם אדם לומד תורה, ומקיים מצוות, ולא זאת כוונתו, הוא לא מחפש איך להגיע לדבר הזה, הוא אומר, הדבר גורם לסילוק השכינה מן הארץ, לחורבן בית המקדש ומיליונים מתים בארץ. כזה דבר חריף זה. זה הכל כתוב בבך. הבך אומר את הדבר הזה. מכאן אנחנו רואים יסוד מאוד מאוד גדול. כל העניין של התורה שאנחנו לומדים, והמצוות שאנחנו מקיימים, ומה שאנחנו, שיחות חברים, התורה של רבנו, העצות, הכל, כל זה, מה התכלית שלהם? זה לזכות להאיר בתוכנו את האש של רבנו, שזה אהבה ושמחה, להרגיש שמחה בעבודת השם, בקרבה לקדוש ברוך הוא. אמנם אנחנו רחוקים מזה, נכון, אנחנו רחוקים במקום הזה, צריך לעבור הרבה, אבל ברגע שאנחנו משתדלים, אם אנחנו עושים את ההשתדלות להגיע לשם, אין שום טענה כנגדנו. אם כך, מה הטענה? איפה יש את הטענה? הטענה היא שאנחנו לא משתדלים לחפש איך להגיע לזה. בזה שרבנו אמר, האש שלי תוקד עד ביאת המשיח, רבנו גילה לנו סוד גדול מאוד. העיקר זה להגיע לאהבת השם, לשמחה בקיום המצוות ולימוד התורה, להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. למה רבנו אמר, האש שלי תוקד? כי בלי האש של הצדיק, בלי הנשמה של הצדיק שתסייע לנו, אנחנו לא יכולים להגיע לשם. וזה מה שהזכרנו קודם, זה כתוב בתורה במפורש. מי לשם אליי, אומר משה רבנו. שהוא בא למחנה, הוא ראה את חטא העגל, הוא הבין, מי שלא יבוא אליי כבר לא יוכל להגיע לקדוש ברוך הוא. לכן הדרך זה על ידי ההתחברות עם הצדיק, אנחנו מתקנים את הפגם הזה. זה התקנו של הפגם. אבל עדיין נשארת שאלה. אז הבנו מה הקדוש ברוך הוא אמר, על מה היה חורבן הבית. כי הבך מסביר למה זה מעורר חרון אף כל כך גדול. אומר הבך, כי כל תכלית מתן תורה, כל תכלית בריאת העולם והקיום של עם ישראל זה לקבל את התורה ולעבוד את הקדוש ברוך הוא בדרך הזאת להוריד את השכינה לארץ. ולהוריד את השכינה לארץ זה לתוכנו, זה ללב שלנו. אומר הבך, אם אנחנו לא מקיימים את זה, תכלית וסיבת בריאת העולם ומתן תורה לא מתקיים. לכן זה מביא כזה זעזועים גדולים, כמו חורבן בית המקדש. אבל לכאורה עדיין נשארת שאלה. אז הבך הסביר לנו את עומק דברי הגמרא במסכת נדרים. למה, מה הכוונה לא ברכו בתורה תחילה? אבל עדיין נשארת קושייה גדולה מאוד. אבל הגמרא במסכת יומא אומרת שבכלל היה שלוש עבירות חמורות. שפיכות דמים, גילוי עריות ועבודה זרה. איך זה מסתדר זה בזה? מסבירים המפרשים דבר נורא. אם יהודי לא מכוון על הנקודה
של השכינה, שתשרה בתוכנו השכינה, אנחנו נגיע לעבירות הכי חמורות. זה מה שהגמרא שאלה על מה חרב הבית, אחרי שידעו שהיה שלוש עבירות חמורות, הם ידעו שהיה שלוש עבירות. מה הם שאלו את השאלה על מה חרב הבית? מה הסיבה הפנימית שגרמה לעם ישראל לרדת לשלוש עבירות האלה? איך עם ישראל מגיע לשפיכות דמים, גילוי עריות ועבודה זרה? זה לא דבר ששייך לנו. מה אנחנו, אנחנו דעש, אנחנו רוצחים, מה, עם ישראל זה המהות של עם ישראל, זה לא המהות שלנו. הגמרא שאלה איך יכול להיות שעם ישראל הגיע לשלוש עבירות, זה לא ידעו להשיב, עד שבא הקדוש ברוך הוא ואמר, לא חיוונו להשרות את השכינה בתוכם. ופה יש יסוד גדול בדבר הזה, שלמעשה זה כל התיקון של בית, החורבן בית המקדש, זה עכשיו הימים האלה, צריך הרבה הרבה להתבונן בנקודה הזאת, עם ישראל, הכתב, יש ספר שיקרא שרי קדושה של רבנו חיים ויטל. רבנו חיים ויטל כותב שמחצב הנשמות, השורש של נשמות ישראל, זה לא דומה, זה משהו אחר לגמרי, זה מקום אחר לגמרי בבריאה מנשמות הגויים. הנשמות של הגויים זה עניין אחר לגמרי. יש מחצב של נשמות הגויים, יש מחצב של נשמות ישראל, ויש בזה אין סוף מרחק. לכן בעולם הזה זה מטעה. בעולם הזה אתה רואה שני ידיים, שתי רגליים, אף, פה, אוזן, גרון וכן הלאה, עיניים, אתה רואה כאילו זה אותו דמות, אבל זה רק החיצוניות, זה רק הלבוש. הנשמה הפנימית של יהודי זה משהו אחר לגמרי מגוי. גוי, תן לו קצת טיפה להסתדר בעולם הזה, אין לו בעיה. מה הוא צריך, גוי? גוי צריך שיהיה לו ארבע קירות, אישה, שני ילדים, כלב, ארבע, חמש בירה בערב, ובעיקר אני מדבר על האנגלים בלונדון, שמה העיקר, יצא לי לראות אותם שמה, איך הם חיים שמה, אתה נותן להם את זה, מעין עולם הבא, הם לא רוצים שום דבר, הגויים הם לא נמצאים מעבר לזה, זה, ומה זה, מה זה הגדלות מוכין? כי כל נברא צריך שיהיה לו גדלות מוכין, קטנות מוכין, בלונדון, מה זה הגדלות מוכין בלונדון? אני לא יודע אם אתם ראיתם שמה, מכירים את זה, מה? מה בדיוק, Manchester United, בדיוק, זה הגדלות מוכין, אם היא מנצחת, זה שבוע, לכן זה גם ביום ראשון, זה היום הקדוש במרכאות שלהם, שם המשחקי הכדורגל, כל הקדושה, כל השפע שכל השבוע, זה בקבוצה ניצחה או לא ניצחה, זה אתה יודע איך זה הולך שם בשכונות בלונדון, אם היא ניצחה הקבוצה שלהם, זה אתה רואה אור כל השבוע, אתה מרגיש את האור הזה, אור רוחני, כולם חייכים, כולם צוחקים, זה ממש גדלות המוכין, מזמינים אחד את השני לבירות וזה, כי הם יושבים כל היום 4-5 שעות רק בירות, שותים ומדברים איך היה המשחק ביום ראשון, זה כל המציאות שלהם. עכשיו אם הקבוצה הפסידה, המלצה, אל תתקרב לשכונה הזאת באותו שבוע, אם זה תיקו זה כזה לא גדלות ולא קטנות, אפשר לעבור בשכונה, לא כדאי להתמקם אבל אפשר לעבור בשכונה, אבל אם הפסידה, כל הגדלות וכל הקטנות, זה הגויים, זה הגויים, זה שם הם נמצאים, אין שום בעיה. יהודי, יהודי, אם אנחנו לא מחוברים, זה חלק אלוקא ממעל. הנשמה היהודית, רבנו אומר בתורה ממתת, בוערת עד אין סוף. למה היא בוערת עד אין סוף? בגלל החלק האלוקי שהקדוש ברוך הוא נתן בתוכנו. אם אנחנו לא מתחברים בלב עם הקדוש ברוך הוא, מה אנחנו עושים בעולם? לאן היהודי מגיע? למעשה זה מדרש חזל מפורש. ישראל, הזיו שבאומות. אם הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, אומר המדרש, מה היינו עושים? מחריבים את כל העולם. זה צריך לדעת, אם הקדוש ברוך הוא נתן, כמה הגויים צריכים להודות לקדוש ברוך הוא שנתן לנו תורה. הם חושבים שהרוסים או דש מסוכנים. הם לא יודעים, אנחנו לא היינו מקבלים את דש להיות ג'ובליקים אצלנו. אם לא היינו מקבלים תורה. הם טיפשים, הם הורגים אחד אחד. לנו עם המוח היהודי היינו ממציאים שיטה. ברבע שעה 100,000 איש היינו מורידים. זה היה איזה שקית כזאת מיוחדת. ב-100,000 איש היינו מורידים ברבע שעה. אין להם את המוחין לדש. הם לא היו מתקבלים אצלנו אפילו בתור ג'ובניקים. התורה, מה נותן לנו, מה יכול לתת לנו בעולם הזה יישוב הדעת? שמחה. מה יכול לתת לנו מנוחת הנפש בעולם הזה? זה מה שעומק הדבר, שזה היישוב בין שתי הגמרות. ברגע שעם ישראל מחובר בלב עם השכינה, אנחנו בונים את העולם הזה. אז אנחנו בונים, מאירים את העולם הזה. אנחנו לא מחוברים עם הקדוש ברוך הוא בלב, אנחנו מיד מחריבים את העולם. עם ישראל התחיל להתרחק מהתורה,
מכל העניין של ההשכלה והציונות, מיד יצאו כל המוחות, יצאו מהתורה, התחילו להפציל כל הפצצות אטום, כל המדע, כל המהפכות בעולם, זה הכל מוח יהודי עומד מאחורי הכל. מי שקצת יודע את ההיסטוריה של 200 שנים האחרונות, זה כזה, אפילו אם היה איזה גוי, תשימו לב, מאחורי כל הפעילות שהייתה בעולם, זה תמיד היה מוח יהודי. כי חייבים את המוח היהודי שיניע את כל המערכת הזאת. זה בלי זה, זה, יש כל מיני קבוצות מאוד קשות בעולם. אז סיפר לי מישהו שבקיא בזה, אומר, מאחורי כולם עומד מוח יהודי. אפילו אם זה גויים, אתה חייב להיות המוח היהודי מאחורי זה. זה מדוע? בגלל העוצמה של הנשמה היהודית, אם אנחנו מחוברים עם הקדוש ברוך הוא, אז אנחנו יכולים לקיים כמציון צאצא תורה או דבר השם ירושלים ולהאיר את העולם, את כל העולם. אבל אם אנחנו לא מחוברים עם הקדוש ברוך הוא, מיד אנחנו מחריבים את העולם. לכן צריך לדעת, כל הטענות של האומות עלינו, כתוב בגמרא, זה כתוב בראשונים, אחד הראשונים, הריטב"א כותב, שיבוא משיח, הגויים יבואו לנו בטענות ויגידו לנו, הם יגידו לנו, תגידו, מה עיכבתם את הגאולה כל כך? למה לא הבאתם את הגאולה קודם לכן? אנחנו, אז הם יבינו שהם לא יכולים לעשות שום דבר, והכל תלוי בנו, אז הם יבואו לנו בטענות, למה עיכבנו את הדבר הזה? עד אז. אז אני רוצה לדעת שזה היסוד של חורבן בית המקדש. ברגע שעם ישראל לא התחבר עם השכינה, שזה כל מה שדיברנו, זה האש של רבנו, זה האש של הצדיק, אנחנו הכי מסוכנים והרסניים בעולם. זה, דש זה כלום, זה שום דבר, זה אפילו לא היינו מכניסים אותם לאיזה סיפורי מעשיות לילדים אצלנו, אם לא היינו מקבלים את התורה. ולא רק זה, הבעיה זה לא רק שאנחנו מחריבים את העולם, כל השנאה בינינו, וכל השנאה בינינו זה גם מתחיל מאותה נקודה, מהנקודה שאין חיבור עם השכינה, זה צריך לדעת, אם יהודי לא מתחבר עם השכינה, מיד הוא חולק על החבר שלו, מיד מתחילים ליריבות. הבעל רב עם האישה, ההורים עם הילדים, חברים, כל המחלוקות, כל הטענות האלה, זה מאיפה זה בא? צריך לדעת, זה העומק של הדבר, הנשמה לא רגועה. נשמה יהודית לא רגועה כשלא מחוברת עם הקדוש ברוך הוא. כל דבר מעצבן אותה. אז הבן אדם שהוא לא מחובר, הכובע שאם יש לו, נניח הוא חסיד, יש לו כובע עגול, הליטאים יש להם כובע קנץ', אז כבר הכובע שלה מעצבן אותו. הוא כבר יכול להריב איתו על הכובע שלו. כל שכן, בכלל, אם יש לו איזו דעה אחרת, הוא יכול מחפר אבון, אין לו זכות קיום בעולם הזה, מה, הוא לא סובר כמוני. וזה שנאת חינם. זה דבר נורא, זה בתקופת בית המקדש השני, בית המקדש השני, זה היה, כמדומה נזכרנו את זה שבוע שעבר, אבל אפשר לראות את זה בספר יוסיפון, במדרשי חז"ל. היו שלוש חבורות בירושלים. אחר כך חז"ל גרו להם, בהתחלה קראו להם הבחורים, אחר כך קראו להם הבריונים. הם באו לירושלים בשביל להציל את ירושלים, להציל את עם ישראל. אבל ברגע שהם לא התבטלו לחכמים, לצדיקים שבאותו הדור, ואז היה אז רבן יוחנן בן זכאי, הוא היה גדול הדור, יחד איתו, היו עוד רבי אליעזר הגדול, היה תלמיד שלו, רבי יהושע בן חנניה, הם היו תלמידים שלו, הם היו יחד איתו, עם רבן יוחנן בן זכאי. הבחורים לא התבטלו לדעת תורה. שהיה בירושלים, לא עבר הרבה זמן, מה קרה? התפלגו לשלוש קבוצות, הבחורים, והתחילו להרוג אחד את השני. הם בעצמם היו הורגים יהודים. איזה מין מצב, שימו לב, רגע אחד עזבו את הצדיק, ולעזוב את הצדיק זה לעזוב את השכינה, זה לעזוב את האש של תוקד עד ביאת המשיח, סמכו על דעתם, והם באו לירושלים מתוך מטרה למסור את הנפש בשביל עם ישראל ובשביל ירושלים. ורק עזבתם את הצדיק, הולכים להרגו אחד את השני. הבעיה הייתה שהרומאים הצליחו לפרוץ את חומות ירושלים, זה רק היה בגלל המלחמות שהיה. זה מה שחז"ל אמרו, לא חרבה ירושלים אלא על שנאת חינם. היה אחראי על המצור מצד הרומאים, שהמצור על ירושלים קראו לו אספסיאנוס. ואספסיאנוס שלוש שנים צר על ירושלים. אחרי שלוש שנים אספסיאנוס התייאש. הוא הלך לקיסריה, הוא לקח את כל הצבא שלו, הלך לקיסריה. לפני שהוא הגיע לקיסריה, באו ואמרו לו, היהודים רבים אחד עם השני בתוך ירושלים. אמר, אם כך, הסתובב עם הצבא, הגיע והחריב את ירושלים. והצליחו לרבוש את ירושלים. כל זה, איך הגיעו לכזה בחינה של השנאת חינם? לא היה את הנקודה של החיבור
החיבור עם השכינה. אומנם, בוודאי אנחנו עדיין רחוקים מזה, בוודאי ש... אבל ברגע שאנחנו משתדלים ללכת בדרך הזאת, שאנחנו מבינים, זה המטרה של החיים שלנו. למה אנחנו נמצאים בעולם הזה? זה לראות איך אנחנו מתחברים, ואז מתחילים לחפש עצות. והדבר הראשון, העצה הראשונה זה להתחבר לצדיק, כי אנחנו צריכים מכוון, אנחנו צריכים מישהו שידריך אותנו בדרך הזאת. ברגע שאנחנו זוכים, ברגע שאנחנו זוכים להתחבר עם הצדיק, ולהתחיל ללכת בדרך הזאת, מיד משמיים שומרים עלינו. אפילו אם עדיין אנחנו לא במדרגה שאנחנו רואים, ואנחנו לא במדרגה שרואים, אבל משמיים עוזרים לאדם לא ליפול למחלוקות, לא ליפול לסנאת חינם, לא לשפיכות דמים, לא לגילוי עריות, לא לעבודה זרה. יש סייעתא דשמיא משמיים שעוזרים לנו. אבל העיקר זה להתחבר עם הצדיק וללכת בדרך הזאת. נגיד לסיום, היסוד של השראת השכינה בעם ישראל, זה העניין של הצדיק, זה ההתקרבות לצדיק. יש מושג בקבלה, שזה מובא הרבה בזוהר, ברבנו ארי, זה מובא, שכל נשמה יהודית יש לה שורש בספירות, במידות העליונות. והשורש של הצדיק, של עם ישראל, זה נקרא יסוד אבא. מה הכוונה יסוד אבא? יסוד אבא זה מושג בקבלה. היסוד זה המידה המשפיעה. אבא זה החוכמה. אז היסוד אבא זה המידה המשפיעה, זה המידה המשפיעה של החוכמה, וזה הצדיק שמשפיע חוכמה, נחל נובע מקור חוכמה. לכן רבנו אריה הקדוש אומר, משה רבנו יסוד הבא, כל הצדיקים שלימדו תורה את עם ישראל תמיד הם מבחינת יסוד הבא. ברגע שאנחנו מתחברים עם הצדיק, אז אנחנו מקשרים בעצם, אנחנו מתקנים את יסוד הבא שישפיע אלינו. אבל אם יש לנו טענות או מחלוקות וכל מיני רמות, יש לנו איזה טענות כנגד הצדיקים, אנחנו פוגמים במידה הזאת שנקראת יסוד הבא. יש בכל חודש, מחודשי השנה, יש בחינות ומידות רוחניות שמאירות בחודש. בכל חודש וחודש יש בחינות רוחניות, יש איזו עריכות גדולה בזוהר ועוד ספרים, בספר היצירה ובעץ חיים של רבנו ארי, שכל חודש וחודש זה הערת מידות רוחניות. יש חודש שיש בו, והשורש שלו יש הערת חוכמה מאוד גדולה. איזה חודש זה שהחוכמה מאוד מהירה בחודש הזה? מה? אב, צודק, אב. אב, זה מלשון אבא, זה מלשון החוכמה. ועוד כתוב בספרים הקדושים, שכל יום יש 10 ספירות, נכון? 10 ספירות, מראים מן הסתם, זה 10 מידות רוחניות. וזה מתחיל בראש חודש, מהירה הספירה הראשונה, זה נקרא הכתר, או לא משנה, זה גם יכול להיות החוכמה, תלוי, נגיד כתר של הבחינה. אחר כך, ביום השני, החוכמה. ביום השלישי של החודש, הבינה. וככה כל יום מהירה מידה. אז אם נסתכל בחודש אב, בחודש אב זה מידת החוכמה. אז בראש חודש זה הכתר. בית אב זה החוכמה. ג' אב זה הבינה. ד' אב זה החסד. א' אב זה הבינה. ו' אב, עכשיו אנחנו בו' אב, אז זה התפארת. בז' אב הנצח, ובח' אב ההוד, ומה יוצא בתשעה באב? היסוד. זאת אומרת שתשעה באב זה יסוד אבא. זה כל העניין של יסוד אבא. כל הגזרה על עם ישראל הייתה, זה התחיל הכל מחטא המרגלים. כמו שכתוב במדרש, בכמה מקומות בחז"ל. שבאו המרגלים ואמרו, הארץ לא טובה, וילונו, ויפקו כל העדה בלילה ההוא. איזה לילה הם בחו? מתי זה היה? מתי הם בחו בעם ישראל? בתשעה באב הם בחו, זה היה בלילה של תשעה באב, אז הקדוש ברוך הוא אמר, אתם בכיתם לחינם, תפקו לדורות. אז שימו לב איפה היה הפגם, ביסוד הבא. למה זה היה ביסוד הבא? כי משה רבנו אמר לעם ישראל, בוא ניכנס, הכל בסדר. התחילו חוכמות. רגע, משה, זה לא כך, זה לא בדיוק כך, בוא נמתין קצת, בוא נתחזק, איתך ביחד, נעשה התבודדות קצת במדבר, נשמע עוד קצת שיעורי תורה, נכין את עצמנו לקראת הכניסה. מה המהירות הזאת? למה צריך להיכנס במהירות לארץ ישראל? ברגע שהצדיק אומר לך, תיכנס לארץ, אתה מתחיל להקשות עליו קושיות, זה הפגם ביסוד אבא. זה פגם מהצדיק. שימו לב, החורבן של בית המקדש, שתשעה באב, זה פגם של יסוד אבא. זה פגם האמונה שבצדיק. ובאמת, מה היה קורה? אילו עם ישראל היה מקבל את דעתו של משה רבנו, מה היה קורה? תשעה באב היו... בתשעה באב בבוקר היו מארגנים את הציוד. מתארגנים ללכת, נכון? למה בבוקר? למה לא מיד בלילה? כי בלילה היו כל הלילה רוקדים.
כל הלילה, בתשעה באב, היו צריכים כל הלילה לרקוד. זה היה עניין של ריקודים. זה מה שהרב אומר, הרב בנן שיטה, אומר, תמיד שצריך לרקוד הרבה כדי לתקן את מה שבחו. מה בכיתם? הייתם צריכים לרקוד. יש לכם עכשיו את כל הישועה, את כל הגאולה. מה היה צריך? אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, אם המרגלים היו באים ואומרים, הארץ טובה מאוד, היו בלילה רוקדים, במקום לפקוט, בבוקר מארגנים את הציוד, י' באב, י' באב, הולכים לארץ ישראל, שלושה ימים, י' ג' באב, היו מגיעים לארץ, מתארגנים, י' ד' היה חלוקה לכל האזורים, בתת ו' באב, ט' באב, באותה שנה, משה רבנו היה בונה את בית המקדש והייתה גאולה שלמה. היו מרחק שישה ימים מהגאולה השלמה, של בניין בית המקדש. שימו לב, רק היה איזה טענה, איזה חוכמה, להתחיל להתחכם עם הצדיק, הם לא חלקו, המרגלים לא חלקו על משה רבנו. הם לא אמרו לו שהוא לא צדיק, אתה הצדיק, אנחנו רוצים להיות איתך עוד קצת במדבר, אחר כך ניכנס לארץ. התחלתם לטעון את הטענות האלה, בינתיים הקמנו את זה ב-3,300 שנה, את הזמן של הגאולה. לכן, העניין של הצדיק נרמז ביום הזה שזה יסוד הבא. יסוד הבא זה העניין, זה הנשמה, זה הנשמה של הצדיק, שמה צריך לתקן את זה. אמרנו עוד דבר אחד, זה יהיה לסיום. הזכרנו בשבוע שעבר שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, אמור לפנחס, אמור הנה נתן לו את בריתי שלום. והמילה שלום כתובה בוו קטועה, בוו קטועה. הקטיעה היא, הקטוע הזה, בין היוד לבין הוו. סליחה, במילה וו של המילה שלום יש קטיעה, שיוצרת מעל הקטיעה יש יוד. ומתחת לזה יש את הרגל שממשיכה להיות וו. הכתוב בספרים הקדושים, למה הקדוש ברוך הוא קטע דווקא את הוו הזאתי? קטע את הוו הזאתי. היוד, על שם מה נאמר היוד? האות יוד, כל יוד רומזת לבחינות רוחניות. מה זה העניין של יוד? חוכמה, זה הבא, נכון? זה העניין של הבא. הוו, על מה היא רמזת? מה? שש ספירות. שזה, מה זה השש ספירות האלה? חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד, יסוד, יסוד. אז למה הוו קטועה של בפנחס? המוח, המחשבה, החוכמה לא מחוברת עם השש ספירות, כי ביוד יש שלוש ספירות. חוכמה בינה ודעת יש ביוד. ועוד שש בוו, כדי להמשיך את זה לוו. לכן הוו הקטועה זה גם הבחינה של הפגם שראש חודש אב. החוכמה של הבא לא מהירה למידה התשיעית, שזה השש ספירות, יש שם הקטיעה, זה המחסומים שבין מה למה, בין המוח לבין הלב, זה המחסומים האלה. אז מי ששאל אותי שאלה יפה, אמר, למה דווקא שם, מכל התורה, יש הרבה ובים בתורה, למה שם דווקא נרמז הבא הקטוע? למה נרמז בדבר הזה? כי הזכרנו את זה, כמדומני בשבוע שעבר, שהרי זה נאמר על פנחס, אמו הנה נותן לו את בריתי שלום, זה לפנחס, ופנחס מי זה פנחס? אליהו הנביא, ועניין של אליהו הנביא מה זה? ואז מה יקרה? וישיב לב, לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם, מה זה? אבות זה נקרא אבא זה מוח, בן זה נקרא תולדה, זה הלב, אליהו הנביא הוא אחרי לחבר את המוח עם הלב, לעשות את זה בשלמות, לכן עד שלא תבוא הגאולה, אבב של פנחס, שזה של פנחס, זה אליהו, היא קטועה. דווקא אצלו נרמז הוו הקטועה, כי הקדוש ברוך הוא רמז בזה, אתה בעצמך צריך לתקן את הוו הזאת. אתה תבשר את התיקון של הוו הזאת. לכן, הוו בינתיים לקחו אותה ליעקב אבינו. יש שש מקומות שלא כתוב אליהו, כתוב אליה. למה? כי הוו של אליהו, יעקב אבינו לקח אותה. יש שש פעמים בתנ"ך שכתוב יעקב עם וו. ושש פעמים אליהו חסר בוו. כי מתי יעקב אבינו לקח את זה, זה נמצא במערת המכפלה, לתקן שם את הדבר הזה. אז אליהו הנביא זה הבחינה הזאת, שהוא צריך להשלים את המילה שלום, את המילה שלום שיהיה וו שלמה, ואז זה חיבור של המוח עם הלב, והשראת השכינה בשלמות. נגיד את זה לסיום, זה באמת לסיום, זהו. לא, זה עניין אחר, תכף, זה עניין אחר לגמרי. זה משהו אחר, זה משהו אחר. בגלל ששאלת, אני אגיד את זה במשפט אחד. פה מה שרבנו אומר, זה קושייה לצדיקים מתוך טענה. הוא מקפיד, למה אתה עושה ככה?
מה שרבנו אומר בתורה נ"ב, זה שבן אדם לא טוען על ה... הוא לא טוען על הקדוש ברוך הוא לצדיקים, הוא מתבטל אליהם. רק אומר, אני לא מבין אתכם. ואז אומר רבנו, כך ראוי להיות. כי ראוי באמת לא להבין את הקדוש ברוך הוא. אם היינו מבינים אותו, אז יש איזה דמיון בין המחשבה שלנו למחשבה שלו. הנקודה הזה, אם יש הקפדה בלב או אין הקפדה בלב. זה, מישהו בא ואמר לי, תשמע, יש לי כמה קושיות על, על הרב ברלנד. אתה אולי אתה יכול לענות לי? אמרתי לו, תראה, אתה יכול לספר לי. אבל רק אני רוצה להגיד לך מראש, כל קושיה שתגיד לי עליו, יש לי עוד ארבע. אני גם לי יש קושיות, אבל הרבן אומר, ככה ראוי להיות, שיהיה קושיות. רק אני לא מקפיד עליו בגלל שיש לי קושיות. אני לא תולה את הקושיות בבעיה אצלו. כנראה שזה בעיה אצלי, לא אצלו, הקושיות. זה ההבדל בין הדברים. אבל יש, בגמרא מובא, מעשה שפעם רבי יהודה הנשיא פגש את אליהו הנביא. ואמר לו, רבי יהודה הנשיא אמר לו, גלה לי את יסוד תחיית המתים. אז הוא אמר לו, אם רבי חייה, רבי חייה הגדול, הוא היה תלמיד של רבי יהודה הנשיא, אם הוא יש שליח ציבור, ושני בניו, יהודה וחזקיה, אחד יעמוד מימין, אחד יעמוד משמאל, ברגע שרבי חייה יהיה שליח ציבור, משהו יגיד יתקיים באותו רגע. ככה אליהו הנביא גילה את זה. שימו לב, זה דבר מאוד מעניין, עמוק מאוד, מה שהוא גילה לו. שיש כזה דבר, נקרא מרכבה העליונה ומרכבה התחתונה. יש איזה סדר למעלה שהוא סדר המתוקן של הבריאה. ברגע שתבוא הגאולה, אנחנו נראה גם את הסדר פה. ואז כל אחד ידע בדיוק את המקום האמיתי שלו. לא יוצא מקום אחר. עכשיו אנחנו מתבלבלים, כל אחד מחפש את מקומו בעולם. אבל יש סדר, יש מי שצריך להיות שליח ציבור, שניים שעומדים, אחד מימין, אחד משמאל, זה הסדר של המרכבה העליונה. זה אליהו הנביא, גילה את זה לרבי יהודה הנשיא. אז הוא אמר לו, אם זה יהיה הסדר, מה שרבי חייה יגיד, מיד יתקיים. מיד יתקיים. אומר, מספר את הגמרא, שרבי יהודה הנשיא לא גילה את זה, הוא לא אמר, רק יום אחד אמר לרבי חייה, לך תהיה שליח ציבור, והוא אמר לשני הבנים שלו, יהודה וחזקיה, אמר, אתה תעמוד מימין, אתה תעמוד משמאל. ושלח אותו לתפילת 18. רבי חייה הגיע למשיב הרוח, אומר את הגמרא, שהתחילו רוחות, צונמי בכל העולם. כל העולם צונמי. התחילו רוחות, עוקרות ערים, הכל נעקר שם, העולם התחיל להתהפך, שאלו בשמיים מי גילה את הסוד הזה, עכשיו הוא במשיב הרוח, עוד מעט הוא מגיע למחיה מתים, כולם מתים מהקברות מהזה, בבת אחת כל המתים, כי הם מתים מהקברות שלהם, ועוד לא התארגנו לזה, צריך להכין לזה, לעשות קבלת פנים, זה לא הולך ככה, שאלו בשמיים מי גילה את הסוד הזה, אז אמרו אליהו הנביא, והגמרא אומרת שם הדבר שגם צריך ללמוד לימוד בפני עצמו. אומרת הגמרא קודם כל הענישו אותו, את אליהו הנביא, שהוא גילה את הסוד הזה. 60 פולסי דנורה, ככה הגמרא אומרת. נתנו לו 60 פולסי דנורה, ואמרו לו, לך תבטל את זה. אל תיתן לזה לקרות. אומרת הגמרא, מה עשה אליהו הנביא? התלבש בדמות של דוב של אש, ונכנס לבית המדרש, ראו פתאום דוב של אש, כולם ברחו, התבטלה התפילה, התבטל כל העניין. זה כל הסיפור הזה מובא בגמרא. שואל הבן איש חי על זה שאלה, אומר, מדוע אליהו הנביא בחר להתלבש בדמות של דוב של אש? אז אומר את הבא, שאליהו הנביא רצה ללמד את החכמים לימוד עמוק מאוד. אומר, דוב, איך דוב שדוב נלחם עם חיה, איך הוא נלחם? אומר, מביא שם הראיה, מפסוק, שדוב הוא מתנפל על החיה עם הציפורניים שלו וקורע את החזה של החיה, עד שהוא מגיע ללב, וממית אותו על ידי שהוא פוגע בו בלב. אז אומר הבן איש חי, אליהו הנביא רצה להגיד לעם ישראל, לחכמים שהיו באותו הדור, רצה להגיד להם, אתם רוצים כבר להביא את תחיית המתים. מה הבעיה? את העבודה של דוב של אש בקדושה עוד לא עשיתם. עוד לא קראתם את כל המסכים עד הלב. אז עדיין אין לכם לב, הלב עדיין לא בתיקון, עדיין לא בתיקון שלם, כדי שאפשר להביא את הגאולה. לכן זה דוב שצריך לפקוע את כל המסכים. ואז איזה דוב זה? של אש. שזה, ראשי תיבות, אהבה שמחה. זה מה שאמר להם, חסר לכם עדיין התיקון. לכן אתם לא יכולים להביא את תחיית המתים, בבחינה הזאת. אז גם מי, כל המעשה הזה, על ידי מי הוא השתלשל והתגלה בעצם? על ידי אליהו הנביא, כי הוא אחראי בדיוק להכניס את הלב בליבות של כולנו, אליהו הנביא, לכן הוא מבשר הגאולה, כי הוא אחראי על הדבר הזה, כל הצדיקים פועלים יחד עם אליהו הנביא להאיר בנו את האש הזאת, אי רצה שנזכר לזה. שלום רב, אחד מגדולי הצדיקים והמקובלים לפני כ-150 שנה
רבי יהודה פתיה, שהיה בן דורו, וגם למד ביחד עם הבן איש חי בבגדד, כותב באחד מהספרים שלו, כותב על גודל העניין של תיקון הנפטרים. הרב יהודה פתיה כותב שהנפטרים מבקשים מאיתנו שנעסוק בתיקונם. הוא אומר, ואי אפשר לשער מה גודל העזרה והסיוע שאנחנו עוזרים לנשמות הנפטרים, בשעה שאנחנו מתכנסים ביחד ואומרים את הסדר המיוחד של התפילות והבקשות עבור נשמתם. אומר הרב יהודה פתיה, שמה שאנחנו שומעים ולפעמים גם רואים שהנפטרים באים בחלום, אומר, כל מה שהם באים בחלום זה רק לבקש מאיתנו שנעזור להם ונעסוק בתיקון נשמתם. הוא אומר, ואי אפשר לשער ולתאר את גודל העזרה והסיוע שאנחנו עוזרים להם בשעה שאנחנו מתפללים עבורם. בגלל הדברים הנוראים מאוד שהרב יהודה פתיה כותב, החלטנו לערוך, בעזרת השם, בהי באב, סדר של תיקון הנפטרים, כאשר כל אחד שיודע, מכיר מבני משפחתו, מדידיו, ממכריו, יודע על הנפטרים, ויבוא, יכול להשתתף איתנו, או לתת את התרומה עבור התיקון הנפטרים, ובסוף התיקון אנחנו אומרים, מזכירים את כל שמות הנפטרים. צריך לדעת, יש בזה תיקון עצום ונורא מאוד. עוד מוסיף הרב פתיה, שגם אם הנפטרים כבר, ברוך השם, נמצאים בגן עדן, ומתענגים על זיו השכינה, עם כל זה, התפילה והתיקון שאנחנו עורכים עבורם, פה בעולם הזה, מועיל להם מאוד לעלותם עוד ועוד מדרגות בגן עדן. לכן, אנחנו צריכים לדעת, שאם אנחנו באמת רוצים לעזור לקרובים שלנו, לידידים שלנו, אז יש לנו באמת דרך אמיתית מועילה מאוד, כמו שהרב יהודה פתיה כותב, ועל כן אנחנו בעזרת השם מקווים להתחזק מאוד ולקיים את זה הלכה למעשה מתוך התעוררות הלב בהי באב, שזה יום הפטירה של רבנו הארי הקדוש, גדול המקובלים בכל הדורות. אנחנו מקווים בעזרת השם שהתפילות שלנו יועילו ויסייעו לנפטרים. עוד, כותב הרב יהודה פתיה, וזה נקרא חסד של אמת. מכיוון שאדם לא מצפה לשום תגמול מהנפטר. לכן כשעוזרים לנפטרים, זה חסד של אמת. תיקון הנפטרים הגדול, מאת הרב יהודה פתיה, זכר צדיק לברכה. להעברת שמות לתיקון שהתקיים במעמד הרב עופר ארז שליטה. ומניין תלמידי חכמים מקובלים. חייגו 02-650-2929 02-650-2929